שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית הביטחונית שבערוץ שלנו, ערוץ טוב, ואנחנו עם אלוף משנה טליה לנקרי, שהיא בתפקידה האחרון בצבא הייתה ראש מטה עורף, ונדמה לי שגם במילואים את עוסקת בזה או לא? שלום לך טליה. שלום, כן, אלוף משנה במילואים. הייתי ראש מחלקת הגנה במטה הכללי, ובמטה לביטחון לאומי עסקתי בתחום העורף ובתחום הטרור. מנקודת מבט עינייך, אני רוצה סיכום של הרמדאן. הרמדאן פחות או יותר מאחורינו, נדמה לי שהוא מסתיים מחר, עוד רגע פידל איטר, והנה אנחנו כבר יכולים לגשת לסיכום הרמדאן השנה. אני שמעתי שיש שאומרים שהצלחנו ברמדאן, שבסך הכל זה עבר בשקט, ופעלנו ועשינו וכו'. אז תראה, הרמדאן תמיד הוא טריגר, ותמיד הוא במתח מאוד מאוד גדול, וגם עכשיו זה היה. מאז סיפור עלות השחר, שומר חומות, אנחנו מבינים שזה מקום מאוד רגיש, והוא יכול, כמו שאמרתי קודם, להוות טריגר לעימותים מאוד מאוד גדולים ורחבים. השאלה היא עד כמה אנחנו חכמים בתקופה הזו ולא צודקים. ואני חושבת שבתחילת הרמדאן היינו יותר צודקים ופחות חכמים, בין אם זה האופן שבו התמונות יצאו. אני חושבת שהמשטרה פעלה טוב במהלך תקופת הרמדאן, הצליחה להחזיק וכן לייצר הרתעה, אפרופו השיחה הקודמת שלנו, ולכן אני חושבת שזה עבד לא רע בכלל, במקביל לעבודה טובה של הצבא בתוך יהודה ושומרון, ושתי הזירות האלה, אם תרצה, הן זירות שמתחברות להן יחדיו, וכתוצאה מהעבודה המשולבת היחסית טובה שהייתה, לא ראינו עימותים רחבים יותר, לא בגבולות, ובטח לא בפנים הארץ לשמחתנו, כפי שראינו בשומר חומות. אבל כשאני מדברת על תחילת הרמדאן, אני מדברת גם על יכולת ההסברה והאופן שבו התמונות יצאו החוצה עם הפעילות המשטרתית של החבר'ה שהתבצרו בתוך הר הבית, ואני מדברת בהחלט גם על העניין של השיח של ההנהגה שלנו, שהוא לא תמיד היה שיח נכון, שיח חכם, אלא שיח של אג'נדה פוליטית ורצונות, אם ניקח את האמירות של השר לביטחון לאומי, בוודאי תוך כדי, אם כן עלייה להר ולא עלייה להר, וכן אני רוצה להתפלל שם ולא רוצה להתפלל, למרות שאסור ליהודים להתפלל שם, ולכן השיח הזה הוא שיח שהוא שיח מזיק והוא שיח מלבה, וזו תקופה שהמנהיגים שלנו צריכים להיות חכמים יותר, רגועים יותר, לאפשר למערכת הביטחונית לעבוד נכון ורגוע, ולא להביא לאימותים שהם כשלעצמם אחר כך כמו כדור שלג שהולך ומתאבא. ואני חושבת שהשכילו לעשות את זה אחר כך, באמת כשההחלטה הייתה שבעשרת הימים האחרונים לא תהיה עלייה של יהודים להר הבית, ולאפשר באמת לרמדאן להסתיים. אז האם זה היה יכול להיות יותר רגוע? התשובה היא כן. האם סיימנו אותו במצב טוב? גם פה התשובה היא כן. תודה רבה לך, ושתחגגי את חג העצמאות הקרוב ברוב שמחה והנאה. אמן, גם אתם. תודה. תודה. תודה רבה לך, חן חן, בתן גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. ביי ביי, שלום ולהתראות.